יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. משהו ייגע בנו, משהו יירגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יקה, ומה שיפתח לנו מחכה.